מי שמאמין לא מפחד את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך העולם והוא שומר אותנו מכולם. היי בנות, רציתי להראות לכם את הדרך לעצב ללקוחה את הציפורניים בבנייה לשפיץ. הסרטון אחד עלה כבר, שעשיתי את זה בבנייה, וכשיש כבר אקריל על הציפורניים, וזה קצת יותר קשה. ועכשיו אני רוצה להראות לכם עם בנייה, שזה אומר שרק הפלסטיק נמצא, ואז זה מאוד מאוד קל. אז איך אני מתחילה? אני לוקחת מספריים ומהאמצע של הטיפס אני גוזרת מהצדדים. זה לא משנה אם זה לא ישר, אם זה לא שווה, כי את הכל אפשר לסדר עם הפצירה ועם האקריל. אבל כרגע בשביל להקל על השיופים, על הידיים שלכן, אני גוזרת מתחילה עם מספריים. יד שנייה, אני לוחצת איפה שהדבקתי, כי בכל זאת יש שם רק דבק, וככה היא גם פחות מרגישה שהציפורן ככה מושכת את הציפורן הטבעית שלה, ואני גוזרת. השלב הבא, תשימו לב שאני עדיין לא שייפתי לאפס, ויש לזה סיבה. כי אם אתם תעשו הפוך ואתם תתחילו לשאף לאפס, אז מה שיקרה, אתם מאוד מחלישות את הטיפס, ויכול לקרות מצב שהוא פשוט ייפתח וייצא. לכן עדיף קודם כל לעצב את הצורה, ורק לאחר מכן לשאף לאפס. עכשיו אני גם לא כזה משקיעה כרגע בעיצוב, כי אני תמיד אומרת בסרטונים, מלבד ג'ל, ברגע שעובדים עם אקריל, זו טיפה מעוות את הציפורן. אז אני לא אשב עכשיו, אני אשקיע, ואני אעשה אותה מושלמת, ואחר כך אני אשים לה אקריל, וזה יעוות את הציפורן, ושוב אני צריכה לשבת, ולעצב ולשייף לה את הציפורן. ולקוחה כזאת היא כבר לא תחזור, כי לשבת מעל שעה, אני תמיד מדגישה את זה, זה כבר יותר מדי בשביל לקוחה לשבת על הכיסא. לכן צריך לחשוב באמת על כל דבר, על מנת לא סתם לבזבז זמן. נדמה לי שאחת הצופות בערוץ כתבה לי בתגובות שהעבודה של חצי שעה או פחות משעה זה לא עבודה טובה. אז כתבתי לה, אוקיי, זכותך. חשוב לי גם לשתף אתכם במה שהיא כתבה לי ובמה שאני כתבתי לה. אז זה נכון, זה זכותה באמת לחשוב ככה, אבל אם יש קבלות ואם יש דברים שהם מוכחים, אז זה לא כזה נכון. זאת אומרת, יש כאן עניין של פרקטיקה ויש כאן עניין של מיומנות ויש כאן עניין שהוא שיטת עבודה. שיטת עבודה שבה אחרי שנים היא יודעת איפה ניתן לקצר זמנים, איפה העבודה תצא טובה למרות שאני מקצרת את הזמנים. אז אני במשך השנים מצאתי לנכון שאין לי מה להשקיע כרגע פה ולעשות אותה כזאת מושלמת, כי במילא האקריל מעוות אותה טיפה, הוא משמין אותה, הוא מרחיב אותה, אז אני לא טורחת כל כך. ויצא שזה באמת בדיוק מה שחשבתי, זה נכון. עכשיו שיוף לאפס, מי שמקצועית יותר יכולה לעשות את זה כמובן עם מכונה. אני מראה לכם שהפצירה, כמה שהרבה בנות חושבות שיושבים מלא זמן ועושים צ'יק צ'ק עם מכונה, אז לא, הפצירה זה בדיוק כמו מכונה, זה צ'יק צ'ק, והיד שלי לא כואבת כי אני יודעת ללחוץ בדיוק כמו שצריך. מי שחדשה ונכנסה אליי לערוץ, אז יש לי סרטון שמראה שרק האצבע משייפת, וכמובן רק על הפס, לא פה כדי לא לגמור לה את הציפורן הטבעית, ולא על הטיפס על מנת לא לדקק אותו. אז פה אני בעצם רוצה להדגים לכם שיוף לאפס עם פצירה,
ושיוף לאפס עם מכונה. עכשיו זו לקוחה חדשה שהגיעה אליי, והציפורניים שלה כל כך דקות, שכשאני הדבקתי לטיפס הם פשוט התקפלו לי מרוב שהם דקות. לכן אני די נזהרת עם מכונה, ממש בעדינות איתה. אז לכן לא אכפתי לשאף לה בצירה, אני האמת שאני חושבת שאני יותר זריזה עם הפצירה מאשר עם המכונה. אבל ככה אתם יכולות להגיע בזריזות עם החיתוך של המספריים לציפורני שפיץ. עכשיו בנות, תקשיבו לי ותקשיבו טוב באמת לטיפ מאוד מאוד חשוב. לא משנה גם אם הלקוחה תקום מהכיסא ותתווכח איתכם, אל תעשו בבנייה ראשונה ציפורניים ארוכות. זה לא משנה אם היה לה בנייה לפני שעה והיא מיסה אותם. ברגע שאתן שמות אקריל חדש, זה מאוד מאוד חשוב לא לתת לו את האפשרויות להישבר, להיסדק, שהיא תחטוף מכה. בנייה חדשה, ההתייחסות שלה היא טיפה שונה ממילוי. סורי, אתם בטח שומעים את הקו 66. הנה האוטובוס עבר. בנייה ראשונה מאוד מאוד חשוב להקפיד על בנייה לא ארוכה, בגלל שהקריל הוא חדש. גם אם הלקוחה מאוד רוצה, אני תמיד אומרת, במילוי אני לא נוגעת. התגי עם אורך, הרי כל שלושה ימים יש לנו צמיחה של הציפורן. התגי עם אורך ואני לא מקצרת ולא נוגעת, כך שהיא מיד ככה, אוקיי, מקשיבה. ברגע שאתן משדרות את הביטחון ואת הידע ואת המקצועיות, לקוחה לא תתווכח איתכם, כי סך הכל היא רוצה תמורה מלאה לכסף שהיא משלמת לנו. והנה הציפורניים, סיימתי, אתן רואות, אני לא יודעת כמה זה לקח, כמה זמן זה לקח, אבל אתן יכולות לראות הכל ביד, בלי מכונה, בלי שום דבר, עם המספריים הצפתי לה לשפיץ. אז אני הולכת להמשיך לעבוד על היד השנייה, ואם אני אצליח אז הסרטון הזה יימשך עם קישוטים. אז הלקוחה שלי בחרה לעשות משהו עדין בלבן, קצת זהב, לתת לו קצת מראה יותר אלגנטי. אז אני משלבת לה כאן גם את הבייבי בומר שכולנו מכירות, שהיא לא ידעה מה זה, ואני משלבת לה, בגלל הקישוט שנעשה למעלה, את הבייבי בומר עם זהב למטה. היו הרבה בנות ששאלו אותי אם אפשר לעשות בייבי בומר בצבעים אחרים. כן, בוודאי, במקום לבן אתן יכולות לקחת כל צבע שאתן רוצות, זה לא משנה, פשוט הלבן נקרא בייבי בומר. אז בטכניקה הזאת אני משקיעה קצת הרבה יותר חומר בקצה, ואני מושכת בהדרגתיות את הצבע השני, ואני חוזרת שוב לבייבי בומר שכולנו מכירות. אני לוקחת מייקאפ. יפה נת, אולי תעברי גם לאיפור. אני לוקחת מייקאפ ולוקחת את ההפקה של הבייבי בומר, מניחה בקצה ומושכת בהדרגתיות וממזגת את הכל ביחד. וכך אני עושה לה בכל הציפורניים, כשאני שומרת על השניים האלו גם ביד השנייה. ואני אחזור אליכם להראות לכם שאני עושה לה על זה בנייה. זאת אומרת בנות, עד עכשיו לא עשינו כלום, רק כשאני מסיימת אני עושה כמובן את הבנייה. אז אני אחזור לכם מיד אחר כך. למרות שלא אכפת לי להישאר איתכם, אבל ענת היא עסוקה, אז היא חייבת להפסיק לצלם. אז אני מתחילה בבנייה, שמה את הכדור המאפן, כן בנות, הוא לגמרי מאפן, שהוא לא יפחיד אתכם. וכמו באקווריום אני שמה את הכדור למעלה והכדור למטה, ובאקווריום אני עובדת טיפה ליותר טוב ממילוי או בנייה רגילה, וכמה דקות לשייף וסיימתי את העבודה. זאת אומרת שהעבודה באקווריום היא מאוד מאוד קלה בנות, אם הייתן רוצות לעשות רושם על לקוחה חדשה וזה, תמיד תציעו לה גם אקווריום, למרות שהיום הרבה לקוחות יודעות ומכירות את זה,
אבל עבודה באקווריום בעיניי היא פשוט מדהימה. עכשיו שימו לב, תראו איך הציפורן השתנתה, זה מה שדיברתי איתכם בהתחלה, תראו איך היא השתנתה והיא פתאום לא שפיצית. לכן אני לא טורחת לבזבז את הזמן שלי ושל הלקוחה ולעשות את העיצוב מושלם כשאני משייפת את הטיפס ומעצבת אותו. אני רק נותנת לו את הטאץ' הזה של הצדדים, שיהיה לי יותר קל אחר כך לבוא ולעצב אותו. לכן אל תטרחו ואל תבזבזו זמן. זה, תדעו לכם, זה דקה ועוד דקה ועוד דקה, ואתם לא שמות לב איך הגעתם לשעתיים לשבת על הידיים של הלקוחה. אז תשימו לב, יש מקומות שניתן לחסוך זמן עבודה יקר ובאמת מיותר. אז אני אסיים לשים לה חומר ואני אשייף לה. אני אחזור לכם בסוף, נראה מה אני אעשה לה, איזה קישוט. עכשיו ענת העיר לי שלא יפה ורואים את זה בצילומים. כן, בנות, אני יודעת שסרטונים בחול, אתם חושבים את היד במכונה, סרטונים בחול מראים, כל מדריכה מראה ציפורניים מהממות, סטליטו עם אקווריום וציורים, כשהיא מדגימה על מודליסטיות או שהיא מדגימה לכן טיפסים. אבל אני כשפתחתי את הערוץ קיבלתי הרבה הערות כאלו בהתחלה, רחלי למה אין לך ציפורניים, ורחלי למה ציפורניים לא מסודרות, ורחלי יהיה לך מאוד יפה להדגים בסרטונים עם ציפורניים מדהימות. אז אתן מבינות שאין לי בעיה לעשות ציפורניים כאלו אפילו יותר ארוכות עם ציורים וקשקושים. העניין הוא שמה שחשוב לי בערוץ הזה, לתת לכם את כל המידע והידע מבלי שהתשומת לב תוסט לידיים שלי, כי גם אני רואה סרטונים בחול ולפעמים המדריכות יש להם ציפורניים מה? אני הערתי לך, אבל התחלת לחפור להם. רגע, לפעמים, תחכי תכף אני אטפל בך. רגע, שנייה, מה זה? לפעמים המדריכות בחול מראות ציפורניים מאוד מאוד יפות ואת הטכניקה והכל. הבעיה שאני לא מסתכלת, אני רק מסתכלת על הציפורניים שלהן. אז נורא חשוב, באמת לי היה לפחות בתחילת הדרך, את יכולה לעשות ככה כמה שאת רוצה, לי היה חשוב מאוד בתחילת הדרך לא לתת תשומת לב לידיים שלי אלא רק לציפורניים שאני מראה ומדגימה ומלמדת. אז אם נחזור למה שענת אמרה, יש לי כאן צבע שנכנס לי. מה לעשות, ענת, אני עובדת מהבוקר, השעה 3:15, אני אפילו לא עשיתי הפסקת צהריים, ומה לעשות, הציפורניים מלוכלכות והידיים לא נקיות, יש עליי הרבה מאוד צבעים שככה הספקתי טיפה להוריד, יד אחת תלמידה עשתה לי עבודה כדי לבחון את העבודה שלה וכמה זה יחזיק מעמד. אז הציפורניים שלי הם לא דוגמה, ענת. שלי, את שמה לב שכבר 10 דקות את חופרת? כן, וזה פעם אחרונה, אז זהו. אז זה יהיה לך לקח. אם עוד פעם אחת את מהירה לי, עונש חפירה במשך שעה. אותי את לא מענישה, את מענישה אותם. ובנות, אני לא מאמינה, גמרתי לעשות לה מילוי, אמרתי שאני אחזור אליכם. אז זהו, אז עכשיו באמת סיימתי. לא, את יכולה לשים את הידיים עם המכונה שזה יתייבש. נכון הזמן טס כשחופרים. ובמכונה, ואני אחזור אליכם מיד. אז סיימתי להניח את החומר, סיימתי לשייף ממכונה, ואני רוצה להראות לכם משהו. זו היד אחרי פצירה, וזו היד אחרי מכונה. אתן רואות שאין כאן שפיץ? זה עגול כזה, ופה זה יותר מחודד. לכן, לא לבזבז זמן, זה מה שחשוב לי באמת כל הזמן להגיד לכם, לא לבזבז זמן, ולכן בהתחלה, כן, תגזרו עם המספריים, טיפה תעצבו, אבל תעברו מיד הלאה. טוב, מה שאני עושה לה, שינוי קטן מהבייבי בומר שאתן מכירות. אני לא שמה כרגע טופקוט. אני לוקחת את איזי פלו מספר, איפה רשום פה המספר שלו? נראה לי זה D27. מי שמכירה את הלק, לא לק ג'ל, לק של שיק, של פעם מספר 70, זה היה הגוון, הוא היה פשוט גוון מהמם, מהמם לציפורניים. זה כמובן לק ג'ל, אבל תסתכלו
איך הוא עושה לי את הציפורן, הוא נותן לי מעט ורדרדות על הלבן, והיא יוצאת פשוט מהמם. ועליה כמובן אני שמה את הטופקוט. אז אני קצת משנה את הבייבי בומר שאתן מכירות, שהראיתי כאן בערך לפני חצי שנה, ואני מורחת שכבה אחת בלי בייסיק של לק ג'ל בגוון הזה, שהגוון הזה בעיניי הוא פשוט מושלם, פשוט מושלם. תוכל להכניס אלונה. זהו בנות, סיימתי את העבודה, אני מאוד מקווה שחידשתי לכן ונהנתן. אלונה, אני שמה את זה, אסור לשטוף ידיים. תעשי ככה. תודה שצפיתן, ונתראה בסרטונים הבאים. רציתי להראות לכם רגע על שיוף הסופי, הפיניש של הציפורן.